שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמחו בערוץ, ובאופן מיידי אני מוחק את החיוך מהפנים, כי הסרטון הזה הולך להיות עצבני, ובאמת אני לא מעמיד פנים. דיברתי על הנושא הזה כמה פעמים, ועל הנושא המטופש, על הנושא המטומטם של מס נסועה על רכב חשמלי, שהוא חוזר וכנראה חוזר בגדול. עכשיו, החדשות הטובות שזה יהיה חלק מחוק ההסדרים ב-2026. אז יש לנו עוד 3 שנים לריב, על זה הייתי עולה לקשרים, לא על, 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 החוק, על החוקים לתיקון לרפורמה משפטית. זה לא, זה טוב, לדעתי. זה משהו אחר. על זה הייתי מפגין ועל זה הייתי מתקומם. עכשיו, מה ההצעה? בוא ניתן לכם את ההצעה ובוא ניתן לכם, ולי יש פתרונות. אני אף פעם לא סתם מתלונן. יש לי פתרונות מס טובים מאוד מאוד ואתם תאהבו אותם, דיברתי עליהם בעבר. קודם כל, ההצעה היא 15 אגורות. אוקיי? 15 אגורות לכל קילומטר. ואיך תשלם את זה? פעם בשנה יש לך את הטסט השנתי, נכון? אתה לא תשלם את זה בסוף השנה. אתה תשלם מקדמות כל חודש. זאת ההצעה. כל חודש חס וחלילה לא תגנוב. ואם שילמת יותר, אז נעשה החזרים וזה וזה. אז לפי המחשב, לפי הקילומטרז של הרכב, אנחנו נמדוד אותך כל שנה, וזה מה שאתה עושה. עכשיו, מה ההיגיון בטמטום הזה? רכבים חשמליים, ההוצאה על החשמל שלהם היא מאוד נמוכה. אז היא מעודדת אנשים לנהוג יותר. כי בלנסוע בגוש דן כל היום בשביל הכיף, זה מה זה חוויה? Let me tell you. זה כמו לנסוע במגרש חנייה. זה דבר ראשון. אז דבר שני, זה יעודד אנשים לנסוע ברכב הפרטי שלהם, החשמלי, ולא בתחבורה ציבורית. איזה תחבורה ציבורית? איזה רכבות? עשיתם משהו בנושא הזה? זה מפותח כמו במדינות רבות בעולם? לא, אז תביאו את התחבורה הציבורית, חשמלית ונקייה, רכבות קליה, אוקיי, מטרו, כמו שיש בכל מדינה מתוקנת בעולם, שזה יסתיים אולי ב-2050 עד אז. אז מה אנשים אמורים לעשות? לא ללכת לעבודה? לא לנסוע לזה? זה דבר שני. אז אומרים, וגם, כמובן, בגלל שהחשמל הוא נמוך, אז לא רק שהכפלנו את מס הקנייה ב-20% והורדנו את התקרה ל-60,000 שקל, ואנחנו נמשיך לעשות את זה, בואו נעשה גם מס נסועה, כי אנחנו מפסידים מיסים מהבלו, כי כמו שאתם יודעים, יש מס בלו, ואלה שממלאים דלק, משתמשים ברכבים דלקיים, אז מה יגיד בן אדם? אני באמת לא כל כך חסיד חסיד איכות הסביבה, פוגדת, אני פשוט אשאר עם הרכב הדלקי, אמשיך לזהם. אז בואו נדבר על האפקט הבריאותי, אזמה, מחלות, סרטן במרכזי ערים, וזה דרך כלל בכל העולם. אז במקום שיהיה לנו ערים שלמות שהן נקיות מפליטת גזי החממה מהמפלט של הרכב, במקום שנשקיע בתחנות רוח, באנרגיה מחדשת, שגם הטעינה תהיה נקייה, כמו אצלי, אני טוען את הרכב לא מהפחם או מהגז הטבעי, מהשמש, גם בבית וגם בעבודה, איפה שאני יכול, רוב, לא 100%, אבל 80%, 70%. Unbelievable. אז בוא, במקום שנשקיע בתשתיות, בוא, לא רק שניתן תמריצים, אנחנו ניתן תמריצים בדיוק עבר. אני אמריץ אותך לא לקנות רכב חשמלי שהוא לא מזהם, ואפשר להשקיע בתשתיות. זה עכשיו, משה, תגיד, משה, זה לא פייר. מדינה צריכה מיסים. Of course, אני לא נגד מיסים. Of course, אני מבין את הצורך. אבל מאיפה המס הזה יבוא? ואני דיברתי על זה, וזה לא רעיון שלי. אני אף פעם לא רוצה לקחת קרדיט על מה שלא אמרתי. זה רעיון של גאון שרץ לנשיאות בארצות הברית, חבל שהוא לא זכה. אנדרו יאנג. אנדרו יאנג דיבר על מס קליק. מה הנפט של המאה ה-21? מה הזהב של המאה ה-21? מה המחצב החשוב ביותר של המאה ה-21? מידע. אז פייסבוק ווואטסאפ ואינסטגרם וטיק טוק וכל היוטיוב וכל זה. מה הם רוצים? את המידע שלנו שאנחנו נותנים לו אותו בשמחה. ומה הם עושים עם המידע הזה? מוכרים אותו למפרסמים. ומה המפרסמים עושים? אומרים, מה שאוהב לראות רכבים חשמליים ומכוניות. אז כל הפרסומות שאנחנו עושים לו בכל היוטיוב משורה זה על מכוניות חשמליות ורכבים. כי זה מה שהוא אוהב. עכשיו, איך הם יודעים שאני אוהב? כי האלגוריתם אומר שאני אוהב את זה. ואשתי אוהבת לקנות בגדים במייסיס, אז זה מה שהיא מקבלת. אז יש להם את המידע העצום על
כל הרגלי קנייה שלנו, אז הם לוקחים את המידע הזה, מה שנקרא קוצרים אותו, harvest, ומוכרים אותו במיליארדים של דולרים לכל מיני חברות שרוצות לפרסם אצלנו. דרך אגב, אין לי בעיה עם זה. That's okay, אנחנו נתנו להם את זה בחפץ לב. אבל החברות האלה, הפייסבוק והטיק טוק וכל הערוצים החברתיים, טוויטר וכל אלה, שזה מה שהם עושים עם המידע שלנו, הם צריכים לשלם מס קליק. הבת אגורה על כל קליק. הנה המס בלו שלך פי 10. Alright? אז הם יכולים להחליט. או שהם לא מוכרים את המידע שלנו, או שהם מוכרים אותו במחיר גבוה יותר לחברות, כי הם יצטרכו לשלם את המס הזה. הרי זה הנפט, זה המחצב הכי חשוב. המידע שלנו, המידע שהם לוקחים מאיתנו, על ההרגלי קנייה שלנו, על ההרגלי גלישה באינטרנט, זה מה שאנחנו נותנים להם. הם יודעים את זה. והם משתמשים את זה כדי לעשות מה שנקרא target advertising. זה פשוט מרוכז וממוקד כדי לתת לנו, כדי לפרסם דברים שאנחנו כנראה אוהבים. וזה עובד, זה אבסולוטלי עובד. אז את זה צריך למסות. צריך להשקיע, לא רק שלא לעשות את המס הנשואה המטופש הזה, צריך לעשות מס גודש, כשיש לך תחבורה ציבורית טובה ויעילה כמו שיש בניו יורק סיטי ובמדינות אחרות בעולם. שהילדים שלי נוסעים, באים הביתה מהאוניברסיטה או מוושינגטון, הם עולים על רכבת, הם לא רוצים לנסוע ברכב. כי יש רכבות, כל שעה, כל חצי שעה, שום בעיה, זה הרבה יותר זול להם לקחת את הזה מאשר לנסוע ברכב. אוקיי? אז אתה רוצה לעשות את זה, אתה צריך את התשתיות. שלא לדבר על המיליארדים שהמדינה מוציאה על הוצאות בריאות בגלל זיהום אוויר של רכבים דלקים שמזהמים את זה דרך מפלט הרכב, ואם אנחנו נהיה מדינה מתוקנת, נעשה מה שעושים בכל העולם, גם בסין, גם באיחוד האירופי וגם בארצות הברית, שיש הטבות. אתה קונה רכב בארצות הברית חשמלי, אתה מקבל הטבה של $7,500. It's unbelievable. בעיקר לרכבים מזהמים ביותר, של הפיק-אפ טראקס, ה-4x4 האלה, שם אתה יכול לקנות רכב עד $80,000 וקבל הטבה של 7,500, כי הם רוצים שתקנה רכב חשמלי ולא רכב דלקי. אז זה מה שהעולם עושה, ואצלנו הולכים בדיוק אחורה, על כל מיני סיבות מטופשות. ימריץ אנשים לנסוע יותר בגלל שאין הרבה עלויות ברכב חשמלי, בגלל חלקים ובגלל דלק והחשמל הוא זול יותר, אז לכן אם ייסעו יותר אז זה לא יהיה טוב לתחבורה ציבורית. You kidding me? אז תעשה תחבורה ציבורית טובה ויעילה. בוא נקים תחנות רוח, בוא נקים סטיישן, מה שנקרא סוללות נייחות, כדי לאגור את השמש במדינת ישראל שטופת השמש. It is so stupid. זה מטורף, זה מטומטם. על זה שווה להפגין. תודה שצפיתם, ניפגש מחר.